עכשיו מצטרף אלינו השר לשעבר, יועז הנדל, יש תקווה חדשה, שלום. בוקר טוב. טוב, אתה שומע את הדברים האלה, ואנחנו שומעים על מקדם ההדבקה שעולה, והיום כשראש הממשלה נשאל על מספר המתים הגבוה, ועל הסיפור הזה, הוא אומר פקה פקה, שעה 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 שעה, כשהוא מתייחס זה... כמובן לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. קודם כל זה עצוב. יש פה כמעט 6,000 מתים, לשמוע ראש ממשלה הופך את זה לאיזה בדיחה כזאת, פקה פקה, בזמן ש... רבים הישראלים מאבדים את הפרנסה שלהם, ויש פה כל כך הרבה מתים, בעיניי זה עצוב מאוד, בעיקר על היחס והממלכתיות. ללא קשר לזה, ההתייחסות של נתניהו ליפעת שאשא ביטון, דוקטור לחינוך, היא בעיניי קטסטרופה, זה לא כך מתייחסים, לא ליריב ולא לידיד. ואת יודעת מה, זה מחזיר אותי אחורה לשאלה ששאלו אותו, אם הוא מכיר את תופעת המיטו, והוא איכשהו ככה, פתאום אחרי כמה שנים הוא לא מכיר את התופעה, אז הוא מכיר אותה, הוא מכיר אותה מנת הנשל, הוא מכיר אותה היטב, רואה את זה במו עיניו, והיחס שלו זה אותו יחס, זה לא נתניהו שלפני עשור, משהו משתבש אצלו, הוא מאבד קווים אדומים, הוא פונה לאשף כדי שיתערבו בבחירות בישראל, והוא מתייחס ליריבה פוליטית בצורה מיזוגנית, מכוערת, ומתייחס לכלל אזרחי ישראל, 6,000, כמעט 6,000 מתים, ואצל נתניהו זה פקה פקה. אבל מר הנדל, אתה מדבר, יכול להיות שאפשר לבקר אותו על הפקה פקה, אבל מיזוגניה בטח אי אפשר להשאיר אותה, צריך להגיד, חברת לא, הכנסת... לא, נתן אשל זה, נתן אשל זה תקין לגמרי, הגיבוי שהוא נתן לו, זה בעינייך לא, זה בעינייך לא אירוע שמבטא... זה אירוע אחר, אני רוצה להפריד את הסיפור הזה של יפעת שאשא ביטון, שחרתה על דגלה את הסיפור הזה של כן צריך לפתוח, וצריך לדבר עם עסקים, וצריך לדון על הכל בוועדת הקורונה. זה לא אירוע אחר, כששואלים ראש ממשלה, מה דעתו על המיטו, ושואלים את זה בהקשר של נתן אשל, והוא מדבר כאילו לא מכיר, כאילו הבן אדם לא יודע על תופעה כזאת שקיימת, נתניהו יודע כל דבר שקורה במדינת ישראל, הוא יודע שהוא רוצה חסינות והוא לא אומר, הוא יודע שיש תופעת המיטו, הוא הכיר את זה במו עיניו כשאני באתי אליו עם פרשת נתן אשל, והוא לא רוצה לטפל בזה, ואת מכירה את התוצאות של הפרשה הזאת, הוא יודע הכל. ההתייחסות שלו היא התייחסות מכוונת, וזה שהוא אומר פקה פקה ולשאשא שאשא על כמעט 6,000 מתים ועסקים שנסגרים, ואירוע קטסטרופלי בכל קנה מידה, הדבר היחיד שהוא צריך לעשות זה לקחת אחריות. גם אני מוכן לקחת אותה, אבל לא יכול להיות שראש ממשלה במדינת ישראל, שיש תחתיו הרבה אנשים שנושאים את עיניהם אליו, ועסקים, ובתי ספר, וכאוס כללי, לא לוקח אחריות, ודווקא תוקף את היריבים הפוליטיים שלו. במקרה הזה אישה מכובדת שלמדה. מכובדת, אבל שוב, כמו שאמרתי, חרתה על דגלה לפתוח כמה שיותר, ולדון בהכל כולל במבצע חסונים בוועדת הקורונה. אתם יודעים, יש לכם הרבה... קודם כל, את יודעת מה? אבל יש לי שאלה. יש לכם הרבה מאוד ביקורת על הניהול של ראש הממשלה, אבל אתם יודעים רק לבקר אותו, לא להגיד מה כן צריך לעשות. אי אפשר גם לפתוח עסקים, ואי אפשר גם להכניס אנשים. כל הדברים שאני אומר עכשיו, ואמרתי בממשלה, יש פרוטוקולים. אפשר לראות את זה. אני דיברתי על האכיפה הדיפרנציאלית. דיברתי על כך שיצאו מהסגר בצורה דיפרנציאלית. דיברתי על ערים ירוקות שצריכות לצאת ראשונות, ולא ערים אדומות. דיברנו על נדבג, מחדל נדבג. הכל מופיע בפרוטוקולים. אי אפשר לרמות את הציבור. נתניהו בחר שלא לעשות זה. נתניהו, רגב, קץ, זה בכלל לא משנה. בסוף, בשורה התחתונה, אנחנו מגיעים לסגר שלישי. אחרי סגר שלישי, אחרי שהבטיחו שלא יהיה סגר רביעי, מקדם ההדבקה עולה, יש בלגן בנתב"ג, אנשים לא מצליחים להגיע לכאן כדי להצביע, וזה פגיעה בזכויות אזרח, ובסוף כששואלים את נתניהו, מה אתה אומר על, על כל כך הרבה מתים, מה אתה אומר על הבעיות שיש בחברה הישראלית, מה אתה אומר על האתגרים הכלכליים, החברתיים, הוא אומר פקה פקה שאשא שאשא, מנסה להבריח, מנסה לזרוק את האחריות ממנו והלאה, שיקח אחריות על מה שקרה, שיגיד מה הוא רוצה לעשות, שלא ימרח אותנו בתוכניות שלא יכולות לעבוד, הרי התוכניות לא יכולות לעבוד. הוא עכשיו מייצר תוכנית ליולי, שאף אחד לא יודע איך זה עובד, מה המקור התקציבי, והאם המורים בכלל מסכימים. מבטיחים לנו שיש לזה מקור תקציבי. השר החינוך יואב גלנט, שייתן ערבות, שייתן ערבות, כן, אני בטוח שזה הולך לקרות. ראש הממשלה אמר עליי. עליי. שמעתי אותו כמה פעמים אומר עליי, אני מזכיר שאני זה שדחף לממשלת אחדות, כי הוא אמר עליו, וחתמנו איתו על הסכם. לא מספיק הסכם, לא מספיק עליו, שום דבר לא יקרה. כל תוכנית כזאת היא סתם, היא אוויר, אוויר חם, ונתניהו צריך להתעסק עכשיו באתגרים שקיימים עכשיו, לא בעוד 7 חודשים ולא בעוד 5 חודשים. הוא מורח אותנו, ואז ששואלים אותו שאלה רצינית, מה אתה מתכוון לעשות ואיך מתמודדים? יש חיסונים, אבל תראה כמה מתים, תראה כמה עסקים נסגרים, תראה כמה מובטלים יש, מה אתה מתכוון לעשות? אני אביא עוד חיסונים, הוא אמר היום בראיונות הבוקר, אני אביא, צריך עוד 36 מיליון חיסונים, צריך לעבור. צריך במדינת ישראל אכיפת חוק וסדר. צריך במדינת ישראל משילות. אגב, אני מתעסק עם הנגב והגליל. עשור של הזנחה מביא אותנו לכאוס מוחלט בנגב ובגליל. אבל גם משילות בירושלים.
גם משילות באזורים אחרים במדינת ישראל. לא יכול להיות שראש ממשלה, כל פעם ששואלים אותו שאלה על אחריותו, מתעלם, הכל נעלם, זה לא אחריותו, הנגב, הכאוס בנגב זה לא שלו, העובדה שבטובה זנגרי יש כאוס. יש עכשיו תוכניות משמעותיות מאוד, כן, עוד אלימה תוכנית, נגד עוד האלימות והפשיעה כן. במדינה הערבית, גם בנגב אנחנו שומעים מהשר אמיר אוחנה. הוא מעל 10 שנים ראש ממשלה, מעל 10 שנים, כל התוכניות האלה שהוא נזכר בהן תמיד יום לפני בחירות, ואז יום אחרי לא עושה כלום, אף אחד לא קונה את זה. כולל אגב, את יודעת, על החלת החוק והנושאים שלו מימין. זה לא עובד, הוא מורח אותנו. ובמקום להתמודד עם זה, כן. הוא אומר, פקה פקה שעשה שעשה, כן. מאשים אחרים בצורה מיזוגנית, מכוערת. כן. אני מציע לנתניהו לקחת אחריות. אני חושב שהוא בהיסטריה בגלל הסקרים, וככה הוא מתנהג. טוב, בוא נדבר באמת על הסקרים ועל מה שעומד מאחוריהם. תקווה חדשה יציבה על 13 מדטים פחות או יותר, יש עתיד. ונתון מעניין שראינו הבוקר, גדעון סער ונתניהו ראש בראש, מועמדות לראש ממשלה. זה לא, נתונים מאוד טריקים, אבל השאלה היא אחרת. ראינו 2% ועכשיו 1%. מי שרוצה חלופה, מי שרוצה שינוי במדינת ישראל, צריך להצביע לתקווה חדשה וגדעון סער. תסתכלי, התמודדות ראש בראש. אבל למה לעשות שאין בחירה ישירה בארץ, ובסקרים בינתיים זה לא משתקף, וצריך להגיד את זה, יאיר לפיד מוביל בביטחה בינתיים בגוש הזה. למה? הרי בתור... במדינת ישראל... שנייה, שר לשבר ידל. הרי כשאתה היית איש כחול לבן, חבר כנסת בכחול לבן, יאיר לפיד היה מועמד לראשות ממשלה ברוטציה, למה פתאום עכשיו הוא לא מתאים? אז הוא התאים. אני להזכיר שזה נכשל 3 פעמים, או ששכחנו את זה. 3 פעמים. המרצנו למערכת בחירות, רצינו להחליף את נתניהו, זה נכשל. אי אפשר להחליף ראש ממשלה ממרכז שמאל. יאיר לפיד הוא עוד יותר שמאל. אי אפשר להחליף משם. אפשר להחליף רק מימין. אני חושב שרוב הישראלים מבינים את זה. רואים את זה במידת ההתאמה לרשות ממשלה. השיטה הישראלית היא שיטה קואליציונית. רק מי שמסוגל להרכיב קואליציה, מסוגל להחליף את ראש הממשלה. ראינו את זה בכחול לבן שהביאו 36 מנדטים. לא 18 ולא 14, 36. אם אין מספיק מנדטים שיכולים להמליץ על ראש ממשלה, אין ממשלה והולכים לבחירות. יש שיתוף עם בנט אחרי הבחירות, כבר יש איזשהו סיכום כזה מאחורי הקלעים? אין סיכומים עכשיו, אבל יכול להיות שיתופים עם כולם. בעצם גדעון סער הוא היחיד שמסוגל לייצר קואליציה מימין ומשמאל. תסתכלי, אף אחד לא מחרים אותו. ליאיר לפיד אין מספיק ממליצים. לכן אולי אף אחד לא מחרים אותו, זה יכול להיות. אבל אחרים בקואליציה המתוכננת שלו, שזו קואליציה שאמורה להסתרע על פני כל הקשת הפוליטית, כל אחד שמקבל את הסדר המכונן של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. ואני אומר שאפשר לעשות זה, בפעם הראשונה אפשר לעשות זה. אני אומר את זה אחרי 2 קשות בפוליטיקה, שבה ניסינו להחליף את נתניהו, לא הצלחנו, ולא הצלחנו, כי אי אפשר לעשות זה ממרכז שמאל. איזו יציבות ומשילות תהיה עם מרץ איתכם, עם החרדים ועם מי לא, או שאני טועה, מתפלפלת בקואליציה. אני מציע לא לבנות קואליציות. אני אומר לך שבסוף יש פה כמה שחקנים מרכזיים, נפתלי בנט יהיה שותף בכיר, ויאיר לפיד יכול להיות שותף בכיר, ואחרים, יש פה כמה הרכבים של קואליציה שיכולים לעבוד, אבל לראשונה, גדעון סער הוא קונצנזוס, הוא יכול לחבר מימין ומשמאל, זה משהו שלא היה בעבר. תסתכלי, גם כשלכחול לבן היו 36 מנדטים, אי אפשר היה להרכיב קואליציה. בסוף לא הגענו 61. אז זה לא משנה עכשיו מי מעל תקווה חדשה, ואני מקווה שנשלים את הפער. בסוף זה היכולת להרכיב קואליציה. והאזרח הישראלי צריך לשאול את עצמו מה הוא רוצה. האם הוא רוצה שינוי, ואז זה גדעון סער, או שהוא רוצה להצביע על פי הדיוק הפוליטי שלו, ואז הוא יכול לתקוע את המדינה וללכת לבחירות חמישיות. אני חושב שהיכולת של גדעון סער זה למנוע בחירות חמישיות ולהוביל אותנו לשינוי. מי שרוצה שינוי בכלכלה, באחדות, בממלכתיות, צריך להצביע לנו. השר לשעבר יועז הנדל, תודה רבה לך על כל הדברים הללו. תודה רבה.